בעזרת השם יתברך, נראה מעניין הפרשה במענייני הזמן, חודש אלול, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו השם אלוקיך בידיך ושבית שביו. מפורסמים דברי רבותינו בכל הספרים בשורש הדברים בזוהר הקדוש, שמה שכתוב כאן למלחמה בפתח למלחמה הידועה המפורסמת, לכן זה בניקוד פתח לא בשוואה. מי זה האויב? האויב זה היצר. נכון, פשוטו כפשוטו, התורה מלמדת אותנו את ההלכות, מה שיוצאים למלחמה, מלחמת רשות הכתוב מדבר, כמו שאומר רש"י, דיני פתוח וכו', אבל כאן גם כן מונח ונרמז עניין המלחמה עם היצר הרע, וכמו שכותב האור החיים הקדוש, נראה את דבריו הקדושים, מסביר לנו את כל הפרשה לפי המהלך הזה. דרך רמז תתבהר הפרשה על הכוונה הזו. הנה, כל בניין העולם וקיומו תלוי במעשה בני ישראל, אם יטיבו דרכיהם העולם קיים וישמחו השמיים ותגל הארץ, וגם השם אלוקנו ישמח ויגל בנו. בורא עולם, וכמו שהעריך בנפשיים שער ראשון, השתית את כל מעשה הבריאה על בית ישראל, על מעשיהם הטובים, עסק התורה, קיום מצוות, וכמו שאומר האור החיים, כל בניין העולם וקיומו תלוי בנו. כשאנחנו עוסקים בתורה, מרבה תורה מרבה חיים, מרבה חיים גשמיים ופשיטה ופשיטה חיים רוחניים נצחיים. התורה אגונה מגנה ואצולה מצלה לכל בית ישראל, ואם היה העולם מקצה לקצה פנוי מהתבוננות עם קודש בתורה הקדושה אפילו רגע קט, ספו תמו כל העולמות והכל היה חוזר לתוהו ובוהו, כמו שהביא בנפשיים שער ד' פרק י"א ופרק כ"ה כמה מקומות. אז הכל תלוי בנו, זה צריך להביא גם כן שמחה לאדם שידע מה הוא פועל, מה הוא עושה בלימוד התורה, בקיום המצוות הפלא ופלא. ואז אם אנחנו מטיבים הדרכים, מקיימים רצון הבורא יתברך כרצונו, אז ישמחו השמיים ותגל הארץ, יש קיום לעולם, וגם השם אלוקנו ישמח ויגל בנו שאנחנו עושים את רצונו, קיום תורה מצוות על הצד היותר טוב. וכל זה במה תליא מילתא? יושר דרכם של ישראל, כמו שאמרנו, שזה מביא את הקיום ואת השמחה לבריאה, לבורא, תלוי בניצחון על היצר. יש מפריע שעומד ומחבל בכל עוז ותעצומות יצר הרע, שהוא איש מלחמה מלומד בערמימות, כמו הגדרת המסילת ישרים, והגדרה הזו כוללת נורא. אז הוא מפריע, הוא מחבל במעשה האדם. בא הכתוב, הפסוק הזה שעכשיו פתחנו, לעורר את האדם. כי תצא, מאיפה הוא יוצא? הוא יוצא מהעולם העליון, מעולם הנשמות, ובא פה, לעולם המעשה, לעולם הזה. כי תצא, ביציאתו מהעולם העליון לבוא לזה העולם, אז שיהיה ברור לך, כי תצא למלחמה. אל תחשוב שכאן זה מקום של מנוחה, מקום של עידונים ועינוגים וכיוצא בזה. מיד כבר עומדת כאן מלחמה לפניך, כי תצא למלחמה. ולא יחשוב שאין צריך האדם תגבורת לניצחון הזה. זו מלחמה כבדה, מלחמה עקובה, וצריך פה התאמצות והתחזקות והתעצמות, התגברות, עם כל הכוח, עם גבורה, ולא יחשוב, אני אנצח, אני גיבור, לא. אדרבה, כאן צריך עם כל הכוחות לעבוד. ולא יחשוב שאין צריך תגבורת לניצחון הזה, לאדרבה, לזה יקרה מלחמה, כמו שפעם הזכרנו את דברי הרב בעל חובת הלבבות, שאחד המלכים היה לו שם מלחמה, והוא ניצח במלחמה. ובא, כמו שמנצחים, כמו שהיו עושים, תהלוכת ניצחון, כולם יוצאים, מקבלים את פניו, פרחים, את תזמורת וכו' וכו'.
ואז בדיוק כשהמלך בא עם כל הצבא שלו, חזרו מהמלחמה, מהניצחון, פגש אותו החסיד ואמר לו, אדוני המלך, ניצחת במלחמה הקטנה, אבל המלחמה הגדולה לפניך. אומר לו המלך, אני מבין מה אתה סח, אתה לא ראה, ניצחתי, הנה השלל שהבאתי, כבשתי את המדינה השנייה של האויב, מה אתה מספר לי סיפורים? מלחמות, מלחמות, ניצחתי כבר במלחמה. כנראה אתה לא קורא עיתונים, אתה לא יודע מה קורה, מה מתרחש. אמר לו, כן, כן, אני יודע, אבל אתה ניצחת במלחמה הקטנה, המלחמה הגדולה, מלחמת היצר בחייליו, עדיין לפניך. לזה יקרה מלחמה, ושם צריך את הניצחון. לא מה שניצחת, איזה מדינה כבשת אותה. ניצחון, זה הניצחון על היצר, זה המלחמה, אדרבה, לזה יקרה מלחמה. ולכן אמרו רבותינו, איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו, כובש את יצרו. בדייקו המפרשים, יצרו שלו. יש אחד שהוא גיבור לכבוש את היצר של חברו, אומר לו עצות, הדרכות, זה לא מעניין אותנו, את היצר שלי הפרטי, אישי שלי, אותו אני צריך לנצח, אותו אני צריך להתגבר. לכן אמר, למלחמה בפתח, למלחמה הידועה, המלחמה ליצר. ומוסיף הפסוק ואומר על אויביך, מה זה? אומר האור החיים הקדוש, בא להעיר, ללמד אותנו, כי לא המלחמה הזו כמו גיבור הלוחם ללכוד עיר. בזמנם הייתה איזה עיר מבוצרת, מוקפת חומה, והיו צריכים לכבוש אותה, לנצח. טוב, בא, עשה מצור, הביא אלי קרב לנגח את החומה, לנגח את השערים, אבל הוא רואה שלא מצליח. מה שמנסה? יום, שבוע, חודש, לא מנצח. מה עושים? אומר, לא הולך, לא הולך, שלום, אני חוזר הביתה. ניסיתי, אמצתי, לא ניצחתי, אני חוזר לביתי. אומר הרב, המלחמה פה עם היצר היא לא מהסוג הזה, לא מהסגנון הזה. לא כגיבור הלוחם ללכוד עיר, וכשיקוס במלחמה, פונה ומוליך עצמו. די, ניסיתי, עמדתי זמן, טרחתי, לא הצלחתי, שלום, פעם אחרת. זו מלחמה רגילה שרוצה לכבוש את העיר. אלא כאדם הלוחם עם אויבו, יש איזה אויב שהתנפל עליו, עכשיו מלחמה לחיים ולמוות. מלחמים אחד בשני, אם אני מנצח, חי, ואם לא, חס ושלום להפך. מלחמה כזו, לא יגיד, טוב, עכשיו התעייפתי, כבר ניסיתי שעתיים שלוש ללחם איתו, קשה לי, אני נח, אין דבר כזה. האויב לא ישקוט ולא ישתוק ויקום עליו, חס ושלום, ימית אותו. אומר, המלחמה הזו זה כאדם הנלחם עם אויבו, יש כאן אויב מר שעומד כנגד האדם, ואם יתרשל האדם, ניסיתי פעם, פעמיים, שלוש, די, יהיה מה שיהיה. מה יהיה? אתה יודע מה יהיה? אוי ואבוי מה שיהיה. יקום עליו ויקהו. הוא לא יחוס ולא יחון ולא ירחם. כך, כמו אם יתרשל האדם מלחם אויב, יקום עליו ויאבדו מן העולם. אז זו המלחמה, זה לא סתם מלחמה של לכבוש שטחים, לא הצלחתי שלום, אלא זו מלחמה לחיים. עומד פה אויב שכל מגמתו וחשקו ורצונו לאבד את האדם ולעקרו משני מעונים, כמו שהביא חובת הלבבות שהזכרנו. אז צריכה מלחמה להיות מלחמה עקובה יום יום, שעה שעה, בלי להתרפות ולהתאמץ. אז אחד אומר, אבל אני לא יכול, מה אתה רוצה? זו מלחמה מאוד כבדה, אני לא לפי כוחותיי, מה אני יכול לעשות? אומר, מבטיחו הכתוב, יש לנו פה הבטחת הבורא יתברך בתורה הקדושה, שהגם שתקיף היצר מכוח האנושי, שהרי הוא מלאך ואנחנו בשר ודם, אז לכאורה מי יכול להתמודד עם מלאך ולנצח אותו? זה לא ייתכן, מלאך. נכון, תקיף היצר מכוח האנושי, יותר גיבור מאיתנו. ואף על פי כן, ממשיך הפסוק ואומר, ונתנו השם אלוקיך בידיך. אם אתה תתאמץ, אם אתה לא תרים ידיים ותאמר, מה אני יכול לעשות? הוא מלאך ואני בשר ודם, אני נכנע. לא, אלא באמת מתאמץ בעוז ותעצומות, אתה תנצח. אף על פי שתקיפו היצר מכוח האנושי, הוא יותר מאשר בן אדם. אף על פי כן, השם יתברך יתנו בידו. זה המשך הפסוקים, ונתנה השם בידיך, בתנאי שתילחם, בתנאי שתתאמץ. לא תגיד, אני לא יכול, אני אנוס, אני אדם פשוט, אני לא. אין דברים כאלה. העזרה תבוא תמיד כשהאדם מצידו פועל, מתאמץ, תורח. רואים בשמיים שאכפת לו, יעזרו לו. אבל אם הוא יושב בתל, הוא אומר, מן השמיים ירחמו.
ברור שלא יעזרו לו. וככה מביא המסילת ישרים מיד בהתחלת הספר, שזה יסוד גדול, בפרט עכשיו בחודש אלול, שאנחנו צועקים ומבקשים ומתחננים לעזר אלוקי ולסייעתא דשמיא, שבאמת ננצל את הימים האלה ונבוא מוכנים לראש השנה, לימים נוראים. אומר אותו יסוד מה שאומר אור החיים הקדוש. מה? אומר, המלחמה כבדה, מלחמת היצר, מלחמה עמוקה וקשה. כי איש מלחמה הוא מלומד בערמימות, עם כל מיני תכסיסים, עם כל מיני פיקחויות, עם כל מיני תחבולות ברשע. ואי אפשר להימלט ממנו, להינצל ממנו אי אפשר. אלא בחוכמה רבה ובהשקפה גדולה, בהתבוננות, לשים לב, לבחון את הדרך, להתאמץ. ואומר המסילת ישרים דבר נורא, ופשוט הוא שאפילו אם האדם יפקח על עצמו, באמת מתאמץ, פוקח את העיניים, משתדל עם כל בינת הלב, אין בכוחו לנצח, אין בכוחו לנצח. אז אם כך, מה רוצים ממני? אם זה שאני מתאמץ ואני פוקח את דרכיי ופוקח את עיניי, אני לא יכול לנצח, אז מה? אומר לך, לא, הוא לא יכול לנצל ולא יכול לנצח מצד עצמו, אבל הקדוש ברוך הוא עוזרו, כמו שראינו. אל תדאג, אם אתה תעשה את שלך, את המוטל עליך, יהיה לך עזרה מן השמיים ואתה תנצח. הקדוש ברוך הוא עוזרו, כמו שאומרת הגמרא. היצר תקיף מאוד, אין ספק, עם כל התחבולות, עם כל האופנים שהוא בא, עם כל הערמומיות, עם כל הדמיונות שנוטע בלב האדם, אבל אתה תנצח. וכמו שאמר הפסוק בתהילים, צופה רשע לצדיק, זה היצר, צופה, כל כולו מרוכז מאיפה לתפוס אותו, מאיפה לתפוס את האדם, מאיזה צד, מאיזה מהלך, מאיזה כיוון, צופה, לא מסיח דעת מהאדם. ומה התכלית? הוא מבקש להמיתו, זה לא ידיד, זה השונא בידיעה, ובקשתו להמיתו משני עולמות. אבל השם יתברך לא יעזבנו בידו, זה בתנאי שהאדם מפקח על עצמו, קדוש ברוך הוא עוזרו וינצל מן היצר. אבל אם אינו מפקח על עצמו, אכפת לי, יהיה מה שיהיה, עולם כמנהגו נוהג. ופה אומר המסילת ישרים מילה דוקרת, מילה נוראה, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא יפקח עליו. אל תגיד הקדוש ברוך הוא רחמן, הוא אבא טוב, הוא אוהב אותנו, הכל אמת, אבל למי שפועל ועושה, אם הוא לא מפקח על עצמו, ודאי, זה דבר ברור, אין בזה משהו של ספק, שהקדוש ברוך הוא לא יפקח עליו. טוב, למה? למה? פשוט. כי אם האדם אינו חס על עצמו, מי יחוס עליו? זה כלל גדול בתורה. אם אין אני לי, מי לי? כשרואים בשמיים שאנחנו פועלים ומשתדלים, עוזרים. אבל אם לאדם לא אכפת והוא לא מפקח על עצמו, למה נעזור לך? אתה בעצמך לא אכפת לך. לא אכפת לך מעצמך, אז אני צריך לדאוג לך? אבל אם הוא מתאמץ, נכון, המלאכה עצומה וגדולה וכבדה, אבל יעזרו לו. הוא מה שכתוב כאן בפרשה, מה שהביא חפץ חיים עליו השלום. בפרשה שלנו יש מצווה, מצווה נדירה, תמהני כמה קיימו אותה. כתוב שם, לא תראה את חמור אחיך, בהמשך הפרשה, או שורו נופלים בדרך והתעלמת מהם. נפל החמור, אז מה? לא אכפת לי, זה לא ענייני, זה לא החמור שלי, לא המסע שלי. לא, הקם תקים עמו. מפרש רש"י, איזה מצווה כאן מדובר? מה זה העניין הזה? שכאן מדובר, הקם תקים עמו, בטעינה. אם הוא רואה ששמו על החמור מסע ונפל, אז אני לא יכול לומר, טוב, מה ענייני? אני אין לי זמן עכשיו, מה אני צריך לדאוג לחמורים, אני צריך לדאוג למסע, שידאוג לזה, האדון ידאג לזה. לא, התעלמת? אסור לך להתעלם. יש מצוות עשה, הקם תקים עמו. אתה צריך לעזור לו, לסייע בידו, כמו שיש לנו פרשת משפטים, עזוב תעזוב עמו. אחד, זה לעניין הזה של לטעון עליו את המסע, לעזור לו, ולא להתעלם. אבל מה פירוש המילה עמו? מה זה עמו? הקם תקים עמו. מה זה עמו? אומר רש"י, נכון, יש מצווה של פריקה, יש מצווה של טעינה, אבל עמו פירוש עם בעליו. כשבעל הבהמה נמצא שם, והוא נותן יד ועוזר ומסייע, אז גם אני חייב לעזור לו ולפרוק או לטעון
את ה, את ה, את הבהמה, את המסע. אבל אם הלך האדון וישב, הוא יושב, ואמר לו, הועיל ועליך המצווה, התורה ציוותה עליך, הקם תקים, עזוב תעזוב, המצווה מוטלת עליך. אם כן, בבקשה, אתה תרים, אתה תטען, אתה תפרוק. ואתה מה עושה, אדוני? מה אני עושה? אני יושב. מה אתה רוצה? אני מזכיר אותך במצווה, חינם, לא מבקש כסף אפילו. זו מצווה נדירה. אתה יודע מה זה מצווה נדירה? סבא עליו השלום בכף החיים ביורה דעה סימן סמך א' כותב שם על המצוות הנדירות, נביא מרבנו הארי, שמי שמקיים מצווה נדירה שלא רגילה, שאין לנו בזמן שלנו, לא מצויה, כמו זרוע לחיים וכבר, שיתאגז וכיוצא באלה, זה מצוות שלא מזדמנות לאדם, בו ביום יזכה לרוח הקודש וישרה עליו רוח הקודש. אומר לו בעל החמור, אתה רואה? רוח הקודש אני מביא לך. יפה, בחינם, לא מבקש כסף, אני אשב. מה אתה אומר לו? שלום, אני לא עוזר לך ואני פטור לעזור לך. הקם תקים עמו, עמו במלאכתו. אבל אם ישב לו האדון ואמר לו, הועיל ועליך המצווה, אז אתה תקיים, פטור. אומר החפץ חיים אותו דבר בשמיים. אם רואים אותנו שאנחנו מתאמצים וטורחים, אז אומר בורא עולם, בצדק, הקם תקים עמו, עזוב תעזוב עמו, אני חייב לעזור לו, אני אציל אותו מיד היצר. ניתן לו את הניצחון על המלחמה, אתה תנצח את האויב. אבל יכול ישב לו ואומר, בונו של עולם, אני מזכה אותך במצווה, בחינם, אתה תעשה את הכל. ככה, פטור, שלום. שלום זה לא שלום, זה מלחמה עקובה, זה אויב אבו מה יהיה. האויב יכול לנצח. אם רואים מצידנו התאמצות, אפילו משהו, אבל הוא מתאמץ, הוא בא למלחמה, נעזור לך. אבל בלי שום פעולה מצידו של האדם, שום עזרה לא תהיה. נורא נוראות, נפקמין על הימים שלנו, שאנחנו מבקשים את העזר האלוקים, מבקשים את ידו המושטת של בורא עולם, לתקן את המעשים, לשפר את המעשים. עוזרים, הקדוש ברוך הוא רוצה לעזור. אבל בוא נראה מה אתה עושה. הקם תקים עמו, עזוב תעזוב עמו. אתה פועל, נסייע לך. ניתן לך הרבה הרבה יותר מאשר לפי מעשיך. הרבה הרבה יותר. מי שראה את הזוהר, זוהר הקדוש שבחוק לישראל, כמדומני פרשה שעברה, אם פעם צריך לקרוא את זה בלי נדר בפנים, הביא שם פרשת משפטים, כמדומני בדף קוף ואף, איך עוזרים מן השמיים. אחד אומר, אני חזרתי בתשובה, היה לי יורד תשובה בליבי, ואני חזרתי בתשובה ותיקנתי את המעשים, יפה. אומר הזוהר הקדוש, כן, יפה מאוד, אבל מי הוא זה שהכניס לך את היורד תשובה בלב? מי? בורא עולם. נמצא שהוא עשה את התשובה שאתה תעזור בתשובה. אם אני לא טועה, הגאון מרן מאלשיך כותב, אם ממאה חלקים שאדם עושה תשובה, 90 מהם עושה הקדוש ברוך הוא. הוא מכניס לו את הכל, רק 10 חלקים זה של האדם, ואומר לו, אתה עשית את הכל. ככה נדמה לאדם. אבל בורא עולם הוא זה שפועל. בתנאי שיש מצידנו את ההכנה, את ההתכוננות, וחבל להפסיד יום אחד מהימים הללו של ימי אלול. אנחנו כבר כמעט שבוע. מתחילת ימי אלול, היום היבב לחודש. למה אני אומר את זה? כי דיברנו גם היום, הזכרתי מאמר נורא בגמרא בראש השנה בדף ט"ז. מה אומרת? בארבעה פרקים בשנה העולם נידון, בפסח על התבואה, בעצרת חג השבועות על פירות האילן, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, ובחג סוכות נידונים על המים. מה פירוש? שכל באי עולם ביום ראש השנה, יום המשפט, כמו שדיברנו שבוע שעבר, עוברים לפניו כבני מרון. כולם, כולם, אנשים, נשים וטף, כל הנבראים, כולם עוברים במשפט בראש השנה, מסתכלים על הפעולות, המעשים של האדם, על הדיבורים שלו, על המחשבות, על הרצונות, הכל עולה בחשבון, ואין שכחה לפני כיסא כבודך. אנחנו שוכחים. תשאל אחד, מה עשית ביוד ג' אדר? לא יודע מה עשיתי, לא זוכר מתי זה היה בכלל, אתה מבין? מה שהיה אתמול אני לא יודע, תשאל אותי מה חודש אדר מה עשיתי? הכל רשום ומנוי ומדוד ונמצא לפני בורא עולם, וכולם עוברים כבני מרון, כולם. אין אחד שנעדר. מה זה בני מרון? השם הגמרא בראש השנה בדף י"ח מביאה כמה הסברים. הסבר ראשון, אומרת הגמרא, כבני אמרנה. מרון מלשון אמרנה בארמית. מה זה אמרנה? כבשים. מה זה כבשים? אומר רש"י, יש מצווה של מעשר בהמה. פירוש, אדם שהיה לו עדר, ובשנה הזו נולדו לו עוד ועוד כבשים חדשים. אז הוא צריך לעשר. איך מעשרים מעשר בהמה? שם אותם בדיר, דיר איזה חצר קטנה,
פתח צר שרק אחד אחד יכול לעבור ולצאת, והוא עומד בפתח ונותן להם לצאת, לכבשים. הוא סופר, מונה וסופר, אחד, שתיים, את העשירי שעובר, יהיה מי שיהיה, סוקרו בסקרה, צובע אותו בצבע אדום, וזה נהיה מעשר בהמה קדוש, צריך להביא אותו קורבן. ככה זה, העשירי שיצא הוא הקדוש. אז הפתח הוא צר, אז הכבשים לא יכולים לעבור כולם ביחד, אלא רק אחד אחד, אחד עובר, השני אחריו, אחד אחרי השני, עוברים כולם מהפתח הזה. אז זה נקרא כבני אמרנה, שכולם כבני מרון, כמו הכבשים האלה שעוברים להתעשר, ככה גם כן בשמיים דנים אחד אחד, אחד עובר בשני, עובר השני בשלישי, אחד אחד נדון בשמיים. זה ביאור אחד. ביאור שני, מה זה כבני מרון? אומרת הגמרא, כמעלה בית מרון. היה מקום, מרון או מירון, שהיה מקום צר, הדרך, השביל צר, מצד אחד יש עמק ואדי עמוק, גם מהצד השני, ואין שניים יכולים להלך זה בצד זה, אחד ליד השני, לא יכולים, אין מקום, אלא אחד אחרי השני. בא הראשון עובר, השני אחריו עובר, וככה שלישי. זה ביאור שני, מה זה כבני מרון? כמו אותו המקום הצר, הדרך הצרה, שאין מקום לשניים ללכת ביחד זה עם זה, אלא הראשון עובר והשני אחריו. זה הסבר שני. הסבר שלישי, אומרת הגמרא, מרון מלשון מרות, כמו הצבא של בית דוד, שהחיילים היו יוצאים לצבא, עומד המלך ופוקד, אתה הראשון ואתה השני ואתה השלישי, וכך יצאו לחזית למלחמה. אז מרון מלשון מרות, מלשון שלטון, מלך. עד כאן המשלים. אומר הגאון רבי צאל זצ"ל בספר כוכבי אור, רבי צאל בלזר, צריכים אנחנו להבין מדוע הוזקקו רבותינו לשלושה משלים. הרי מה כתוב במשלים האלה? אותו דבר, כולם מביעים את אותו רעיון, את אותו מהלך, שצורת המשפט בראש השנה שעוברים לפניו יתברך, אחד אחד, אחד הראשון ואחריו השני ואחריו השלישי. טוב, אז כבר אנחנו מבינים את זה במשל הראשון של הכבשים. אני לא צריך להוסיף עוד משל ועוד משל ועוד משל, סתם בחינם, אין דבר כזה. כל רבותינו בעומק בעומק, ואין עוד תחת יתרה. אז אם כן, מה התכוונו? ואומר כאן ביאור נפלא, וזה נפקא מינה לכולנו. אומר הרב, צריכים להבין מדוע סדרה ההנהגה העליונה, שכך באמת צורת המשפט בראש השנה, שכל אחד ואחד נידון וכל אחד עובר אחרי השני, וכי קשה בשמיים לשפוט ולדון את כולם בחד המחתה בבת אחת? לא, ראשון, אחר כך השני ואחר כך השלישי. למה ככה צורת המשפט? ישפטו וידונו את כל באי עולם בבת אחת. מדוע סדרה השגחה העליונה את צורת המשפט באופן הזה, ראשון ואחר שני ואחר שלישי? למה כל אחד ואחד? אומר הרב, יסוד. מסביר את זה רבי צאל. אומר, תראה שם בגמרא, במסכת ראש השנה, בדף ח' עמוד ב', יש שם שאלה, נידון. מה? מלך וציבור, את מי דנים בתחילה בראש השנה? אתה מלך, כיוון שהוא עיקרו של העם, או לא? הם הרבים. נכון שהוא מלך, אבל הם רבים. אומרת הגמרא, אמר רב חסדא, מלך בתחילה. דנים את המלך ראשון לפני הציבור. טוב, מה הסיבה? מה הייתה? מה? למה? אומרת הגמרא, כהכי דלא לפוש חרון אף, כדי שלא יתרבה הכעס בשמיים, חרון אף. מה פירוש? איזה חרון אף? פירוש שכל מי שנכנס מאוחר למשפט, אז יש עליו יותר התגברות מידת הדין. שרואים שחז ושלום יש עוונות ועבירות בבית ישראל, אז מי שנכנס יותר מאוחר, אז הולכים אותו יותר ביד חזקה, מידת הדין מתוחה עליו יותר. מי שבא ועובר ראשון, אשריו, עליו יש פחות מידת הדין. לכן, אם היינו מעבירים בהתחלה את הציבור, ורק אחר כך את המלך, אז היה יכול להיות שיהיה עליו חרון אף מרובה, היה לפוש חרון אף, היה עליו חרון מרובה, מה, כל כך הרבה עוונות, מי שנכנס מאוחר, אז הולכים איתו ביד חזקה בזרוע נטויה. כדי למנוע את הדבר הזה, אמרו, מלך יעבור ראשון, אחר כך יבוא הציבור, כדי שלא יתרבה ויתגדל אחרון אף עליו. אז מה רואים?
שמי שעובר ראשון בראש השנה אשריו, ומי שבא יותר מאוחר ויותר מאוחר, אז מידת הדין מדקדקת אחריו, וחלילה חלילה לפוש חרון אף, מתרבה חרון אף. אומר הרב, לכן סדרה השגחה עליונה את צורת המשפט בראש השנה אחד אחד ולא כולם ביחד, כי אם היו כולם משפטים בבת אחת היה יוצא המשפט לא ישר, היה יוצא משפט מעוקל, היו רואים שיש הרבה עבריינים בישראל, ממילא הייתה מידת הדין מתוחה גם על הצדיקים יותר, אז זה לא ישר, לכן אמרו יהיה נידון ראשון ראשון אחד אחד. טוב, הבנתי, עכשיו אני מבין למה באמת צורת המשפט בראש השנה אחד אחד, ועוד הבנתי שמי שזוכה להיות בתחילה מהראשונים אשרה באשרי חלקו, ומי שבא מאוחר מאוחר אוי ואבוי, מתרבה חז ושלום חרון אף, והולכים יותר ביד חזקה. טוב, יפה, עכשיו תלמד אותי, אז מי בא ראשון? אז מי הראשון? אמרת שמי שבא ראשון אז יש עליו פחות מידת הדין מתוחה, אז מי הראשון שזוכה? אומר הגאון רבי צאלה זצ"ל, כאן באו רבותינו בשלושה משלים הללו לבאר. המשל הראשון של הכבשים, המשל השני שאמרנו כמו אותו המעלה בית מרון, המקום המצומצם שאין מקום לשניים מלך ביחד, המשל השלישי היה של הצבא של בית דוד, שהוא אומר אתה חייל ראשון אתה חייל השני. אומר הרב, מה המשל של הכבשים? מה זה בא ללמד? מי יוצא ראשון שם מהדיר? אתה יודע מי? הכבש שהוא יותר גיבור, יותר חזק, יותר אלים, הוא דוחף את זה ומזיז את השני והוא יוצא ראשון, הוא גיבור, מי יכול להתחיל איתו? מעיף אותם. הנמשל, מי שבמשך השנה הזו היה גיבור בתורה, גיבור בזכויות, ואסף לעצמו המון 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 מצוות, אומר לשני, זוז זוז, אני לפניך, יש לי אני יותר כוח ממך, אני קיימתי הרבה הרבה יותר מצוות ממך, זכותי לעבור לפניך. כמו הכבש, הוא יותר גיבור, הוא יוצא הראשון מהפתח, זה הגיבור. המשל השני, זה לא תלוי בגבורה, מי יותר חזק. המשל השני של הדרך הצרה, אומר רבי צאלה, זה תלוי מי הגיע ראשון. מי שהגיע לדרך הזו ראשון, הוא עובר ראשון, והשני חייב להמתין ולחכות עד שהוא יגמור את הדרך, אחר כך הוא ילך אחריו. כאן לא תלוי בכוח, כאן תלוי בזמן, מי הקדים ובא. אז גם כן עובר ראשון. הנמשל, מי שהכין את עצמו לקראת ימים נוראים, לקראת המשפט, לפני חברו, אסף לעצמו את העניינים הללו של ההכנה למשפט, התעורר, לשוב בתשובה, שפרו מעשיכם, יש לו את הזכות לומר, אני באתי לפניך למשפט, הכנתי את עצמי לפני, תחכה. קודם כל ידונו אותי, ואחר כך אותך. ככה זה, מי שבא ראשון, הוא עובר ראשון. זה שאחר, צריך להמתין עד שיעבור הראשון בדרך הצרה, אחר כך הוא יעבור, אין מקום לשניים. מי שיקדים ויכין את עצמו, אז עובר ראשון. באשריו, אין עליו מידת הדין מתוחה. וצריך להתכונן, סיפרתי פה מה ששמעתי מהזקנים בירושלים על הגאון רב שרואי מסלן זצ"ל, סיפרתי פה כמעט כל שנה אני חוזר על זה, שראו אותו במוצאי יום הכיפורים, מוצאי יום כיפור, די, כבר יצא כיפור, אחרי הנעילה, אחרי ערבית, ראו אותו בדחילו ורחימו ורחימו ודחילו, כל גוף הירטט, היה ברעדה, אמרו לו כבוד רבנו מה קרה? עבר יום כיפור, די, עברו ימים נוראים, הנה אני רצתי לבטיח שלי, סליחה, לשני הבטיחים שלי, אתה מבין? מה הרב דואג? מה הרב ביה מתיירא? אומר, פלא עליך. אומר, מה הפלא? אומר, אני במוצאי יום הכיפורים שמעתי תקעות שופר. אתה לא שמעת? שמעתי תקעות שופר, נזכרתי שראש שנה מתקרב. אז לכן אני ירא. אל צוחק, מה? רק לפני 10 ימים מראש שנה. מה אתה? כבר הראש שלך מחשב ראש שנה הבא? כן. אלה שעובדים עם בורא עולם ונמצאים עם בורא עולם, אז כבר הוא חושב על ראש שנה מתקרב ובא. נכון שעכשיו אנחנו מוצאי יום כיפור, אבל ראש שנה כבר מתקרב. הוא חי עם זה. הוא מכין את עצמו. רבי צאלה כותב בספר, משבט היינו צריכים להתכונן לקראת המשפט. לא באלול מתעורר. גם זה טוב, אבל זה כבר מאוחר. מי שיקדים ויכין את עצמו, יעבור במשפט לפני חברו. ומה זה המשל השלישי? המשל השלישי של צבא בית דוד. המלך הוא פוקד ואומר, את זה אני רוצה שיעבור ראשון, את זה השני, את זה השלישי. טוב, למה? למה?
את המלך לא שואלים מה, למה, ועל הרצון אין שאלות. אני רוצה כך. לא שואלים איתי למה, מה הטעם. אני אומר, זה ראשון, זה שני, זה שלישי, זהו. מלך, כמו הוא אומר, שומעים. על הרצון אין שאלות. לא שואלים מדוע ולא שואלים למה. אומר, יש בשמיים הנהגה שהקדוש ברוך הוא, כמו שאומרת הגמרא, אף על פי שאינו כדאי, אף על פי שאינו הגון, אומר, אני רוצה שהוא יעבור ראשון. טוב, המלך רוצה, מי אומר לו מה תעשה, מי אומר לו מה תפעל? המלך אמר, כמו דוד, אתה תצא ראשון לחזית. שואלים אותו למה ומדוע? אני החלטתי, נגמר. אם בורא עולם משתבש שמו החליט שרובן יעבור לפני שמעון, אז רובן יעבור לפני שמעון. מאיזה סיבה? לא יודע, אולי אוהב אותו, יש חשבון שאנחנו לא יודעים. עכשיו, אומר רבי צלב, בוא נעשה חשבון. מה מתאים לנו ומה שייך אלינו? האם נאמר שאנחנו כמו הכבש הגיבור שאסף במשך השנה את אלפי אלפי זכויות ויכול לסמוך על זה? נו, מי שחושב כך, אשרי ואשרי חלקו. אם באמת הוא חושב שהוא משופע במצוות ועוד מעט נראה צריכה לראות המצווה, אז שישמח, בסדר, יש לו את הזכות הזו, הוא גיבור מהחברו, נראה. מה נגיד שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי והוא, איך אומרים, הוא יקדים אותי לפני חברי? ייתכן, אבל גם ייתכן שלא. אז זה ספק נפשות, אז זה גם כן אפשר לסמוך. אז מה נשאר לנו? על ההכנה. כל מי שיתכונן לקראת המשפט לימים נוראים לפני חברו, זכותו לעבור לפני חברו, ואשריו, כי אין עליו מידת הדין מתוחה, אין עליו חרון אף מרובה. זה מה שאנחנו צריכים. כבר שבוע עבר, יש לנו שלוש שבועות להתכונן, לחטוף מה שיותר. הן בתורה, הן במצוות, הן בזכויות, הן בצדקה, הן בתשובה, בכל מכל כל. שפרו מעשיכם. אז הוא מכין את עצמו, מכין את עצמו, אילו סייעתא דשמיא, כמו שראינו. הקם תקים עמו, אתה פועל, אני אעזור לך. הרבה הרבה יותר ממה שמגיע לך, ותקבל. אבל אם לא עושה כלום, ואומר, מה, ראש שנה, איזה יופי, אתה יודע, זה תבשילים, אשתי מכינה לראש שנה שתהיה בריאה. גן העדן, הלוואי שכל יומיים היה ראש שנה, אתה יודע, היה מצוין. מה זה, אני מביא סימנים, סימנים דאורייתא, יש לי תמרים, ויש לי ויש לי, אז אתה יודע מה זה, יושבים ואוכלים, ואמרתי פה כבר בשיעור מה שאמר לי אחד, כבוד הרב, אתה יודע, אני מאוד מדקדק לאכול בשר בראש השנה. אמרתי לו, כן, יפה, למה? הייתי חושב בסתר ליבי שאולי הוא נזהר, כמו שהגעת הרי בתשובה קוף ב' אומר שיש עניין לאכול בשר בראש שנה, אף על פי שזה לא יום טוב כמו, כמו סוכות וכמו פסח, אולי מחמיר כמו זה. אומר לי, לא, אתה יודע מה הסיבה? אמרנו, כדי שאני אוכל לומר, יהי רצון שנתבשר בשורות טובות, אשרה ואשרי חלקו. ושזה אוכל פר בן בקר, אשרה ואשרי חלקו. רבותיי, ראש שנה זה לא צחוק, זה לא איזה, מין, איזה יום כזה, די נעבור אותו. עברתי הרבה ראשי שנים, נעבור גם את זה, זה לא הולך כך. זה צריך הכנה, תסתכל ותראה מה עבר על בית ישראל. כמה תאונות, כמה חולאים, יש משמוע, לא רוצה לדבר, אבל אדם צריך לפקוח את העיניים, יראה איזה מצב אנחנו, איך כל העולם כולו רועש וגועש, אנחנו יודעים לקראת מה הולכים, אף אחד לא יודע. אז מוכרחים זכויות, מוכרחים לחזור לבורא יתברך, מוכרחים לקבל עול מלכותו יתברך. אז זה הזמן! לא יודע אם לדחות את זה עכשיו, אני לא יכול, עכשיו אין לי זמן, עכשיו אני עסוק כיוצא בפטפוטים הללו. ומי שיקדים, אשריו. יש לו את העזר האלוקי, הקדוש ברוך הוא נתן את החודש הזה עם אהבה וידידות, אני לדודי ודודי לי, כמו שאמרנו והזכרנו גם שבוע שעבר, הזכרתי את זה, שרבותינו אומרים שיש עוד רמזים בפסוק הזה, של אני לדודי ודודי לי ראשי תיבות אלול, יש עוד רמזים, איזה? אהוב למעלה ונחמד למטה, מצוין, ויש עוד אחד, איזה? אוי לו ואוי לנפשו, זה ראיתי גם ככתוב בספרים. מה האדם יושב צוחק, מה זה זה, מה זה, כל אחד עושה רמזים, לא טריקונים, ראשי תיבות, אהוב למעלה, נחמד למטה, אוי לו, אוי לנפשו, גם אני אעשה. מה? אחד למעלה ושבע למטה, אשריו אשרי חלקו, גם כמו שתיבות אלול. זה לא משחק, זה לא משחק. כאן כתוב המציאות האמיתית של חודש אלול. אם אנחנו מקבלים את ידו המושטת של בורא עולם, ומתקרבים אליו, וחוזרים בתשובה, משפרים המעשים, אהוב למעלה ונחמד למטה, אני לדודי ודודי לי. אבל אם ניתן לימים הקדושים האלה, חז ושלום, חז ושלום, שיחלפו יעברו ככה כלאחר יד, אוי לו ואוי לנפשו. כמו שהבאנו שוק שעבר את הרבנו יונה, אומר הלוח התירה התורה לפניך, יש לפניך את העצה להציל את חייך, הגשמיים הרוחניים, מה אתה בתרדמה? יקר אותו על ראשו, בן אדם מה לך נרדם, קום. אז נמצא ששניהם אמת. למי שיודע מה חובתו המוטלת עליו בימים האלה ומתאמץ ופועל ועושה, אשריו.
אהוב למעלה, נחמד למטה, ואני לדודי ודודי לי. ואוי ואבוי, אם אדם יהיה בתרדמה וייתן שהימים אלה יעברו ככה, אז אוי לו ואוי לנפשו, אלו לתבע אותו, אני בא אליך, אני מושיט אליך יד, אני המלך שדופק בפתח שלך, למה אתה לא פותח את הדלת? הר כך הוא נזכר, הר כך, דודי המק עבר, כבר תחכה, כבר עבר הזמן. לכן בנפשנו, להתאמץ, להתאמץ באמת כל רגע ורגע, זה יקר מכל יקר ואפשר להרוויח בו הרבה. טוב, אחרי שהבנו את רוממות הימים ואת החשיבות לנסל כל רגע ורגע, צריכים אנחנו לגלות עוד סוד ויסוד. המשפט בראש השנה, כמו שאמרנו, כל בעלי העולם עוברים לפניו כבני מרון, המשפט בראש השנה בנוי, מונח, מושתת על יסוד אחד. איזה יסוד? מידה כנגד מידה, מידה כנגד מידה. גם על זה דיברנו, גם שנים שעברו. מה הפירוש? כל אחד מבקש שהקדוש ברוך הוא ירחם עליו, שידון אותו לקו זכות. אמת? ובאמת, זה כל סדר העבודה שלנו. תתבונן ותראה, כל התפילה וכל מה שאנחנו מבקשים, דבר אחד. עמוד מכיסא דין ושב על כיסא רחמים. כי מי יצדק לפניך בדין? לא בדין. ברחמים, בחסד, בחמלה, בחנינה. רחמים, זה כל בקשה שלנו. מגייסים את כל הכוחות. מביאים זכות אבות, מביאים זכות עקדה, מביאים שופר, מביאים את הכל. רק עמוד מכיסא דין. לא כיסא דין. מי יצדק לפניו בדין? טוב מאוד. אז באמת מי הזוכה שיתנהגו איתו בהנהגה הזו של החמלה, של החנינה, של החסד, של הרחמים? אומר רבנו משרת ישרים, נקשיב טוב, בפרק י"ט מפרקי החסידות, אומר הרב, דיברנו על זה, אומר, אמרו במסכת שבת דף קנ"א בפרשות שעברו קראנו, ונתן לך רחמים וריחמך, ושבחו ירחם עליך, ירחם עליך. טוב, את מי ירחם? אמרה הגמרא במסכת שבת, כל המרחם על הבריות מרחמין עליו מן השמיים. וזה פתח תקווה נכבד מאוד לכולנו, לקנות בעצם את מידת הרחמים, מידת הוויתור, מידה לדון לקו זכות, מידה להעביר על מידותיו. ממילא גם איתו התנהגו בקו הזה, כמו שנראה בהמשך מדברי החפץ חיים, כל המרחם על הבריות מרחמין עליו מן השמיים. אומר מסת שרים, וזה פשוט, כי הקדוש ברוך הוא מודד מידה כנגד מידה. כך צורת המהלך, משפט מידה כנגד מידה. מי שמרחם ועושה חסד עם הבריות, אז גם הוא בדינו ירחמוהו וימחלו לו על עוונותיו בחסד, שהרי מחילה זו דין הוא. לא עושים לו פה לפנים משורת הדין מה שנקרא פרוטקציה, לא! מגיע לו על פי הדין, על פי ההלכה, כך צריך להתנהג איתו, להעביר על ולמחול לו על עוונותיו בחסד, שמחילה זו דין הוא. מגיע לו על פי דין, הוא יכול לבקש את זה, מגיע לי. למה? כיוון שהוא כזה, שהוא מרחם, שעושה חסד עם הבריות. חסד, הן בגופו, הן בממונו, הן בדיבורו. הן בהנהגה של מזולת, מאיר פנים לכל אחד, מחייך, עודד לכולם, תומך, שומע, אשרה ואשרה חלקו. אדם כזה שבאמת הוא איש חסד עם כולם, אשרה גם הוא בדינו, מתי הדין שלו? הן בראש השנה, הן בשעת פטירת האדם, כמו שאמרה כבר בתענית דף י"א, שם מסדרים לו את כל מה שהוא עשה, והן העיקרי ליום הדין הגדול והנורא, לעת התחייה, עולם תחיית המתים, גוף ונשמה יחיו ויהיו קרובים לבורא, גם אז נידון פעם שלישית. מדוע צריך שלוש פעמים משפט? העריכו בזה רבותינו בשער הגמול הרמב"ן, ועוד עכשיו לא נכנס בזה. אבל שלושה משפטים, בשעת ראש השנה, בשעת הפטירה, בשעת התחייה. אז בדינו ירחמוהו. למה? מדוע? כיוון שהוא כך מתנהג, מוחל, מעביר על מידותיו, נהג בחסד, מידה כנגד מידה,
וכך אמרו בגמרא, למי נושא עוון? למי שעובר על פשע. והגמרא שמה נוראה, מבהילת הרעיון. מה מספרת הגמרא את הסיפור הידוע? אומרת הגמרא, היה אמורא קדוש. אמורא קדוש, רב הונא ברד רב יהושע. הוא היה ראש קלע, היה מראשי הישיבות בזמנו בבבל, וחלש, נהיה חולה, לא על אף אחד. השם יותר מפואר שלמה לכל עמו בית ישראל. על לגבי נכנס אצלו עמיתו בתורה, ראש הישיבה יחד איתו, רב פאפה. נכנס לבקר אותו. מצווה גדולה לבקר את החולה. והנה, מה הוא רואה? מצב, איך אומרים? לא טוב. לא טוב. מצב חמור. פירוש הדבר שעוד מעט רב הונא ברד רב יהושע הולך לעולמו. אמר להו, רב פאפה אמר לאנשי המשפחה, צבי דולי זב דתא, פירוש, תכינו לו צדה לדרך. דהיינו, מה צדה לדרך? מה האמת לוקח איתו? תכינו קבר, תכריכים, תביאו חברה קדישה, תכינו את הנר, מה שעושים כשאדם הולך לעולמו. כי המצב לא טוב, מצב לא טוב, מצב קריטי חמור מאוד, ואני רואה שעוד מעט הוא הולך לעולמו, רב הונא ברד רב יהושע. טוב, ומה היה הסוף? לבסוף, התפח. הבריא והחלים רב הונא ברד רב יהושע. ואז רב פאפה היה מתבייש להיפגש איתו. וזה מובן, אחד שיזמין חברה קדישה לחברו, לא יכול להיפגש איתו, אומר, תכינו את הקבר, תביאו את הכריכים, לא נעים, לא יכול. טוב, כמה זמן יכול להימלט ממנו? יום אחד נפגשו. מה אומר לו רב הונא ברד רב יהושע? ידידי עמיתי רב פאפה, אתה צדקת. באמת בשמיים כנסו עליו מיטה שהוא צריך להיפטר לבית עולמו. כך היה, זה שאתה אמרת שתכינו, תכינו, אתה צדקת. רק מה? בורא עולם נכנס בתמונה ואומר לבית דין, לא, אני לא מסכים. אי הוא לא מוקים במילי, לא תקומו בהדי. אתם החלטתם שרב הונא ברד רב יהושע המורה הקדוש הזה צריך להיפטר לבית עולמו? לא. אנחנו צריכים להתנהג איתו לפי ההנהגה שלו. הוא מעביר על מידותיו. מקנטרים אותו, פוגעים בו, מעליבים אותו, אבל הוא מוחל. ויש בידו להחזיר מלחמה שערה. אם היה רוצה, היה יכול גם כן. אבל הוא נמנע, הוא מעביר על מידותיו. הועיל וכך, אנחנו צריכים להתנהג איתו בהנהגה הזו. איזה הנהגה? שאנחנו לא נקום בידי, תנו לו לחיות. נמשיך לחיות, נמשיך לחיות. למדנו, אומר החפץ חיים, שאפילו אם כבר בשמיים יצאה הגזרה, שהוא חלילה לא יחיה. אבל בורא עולם אומר, לא, אי הוא לא מוקים במילי, הוא מעביר על מידותיו, הוא יכול להחזיר, אבל הוא נמנע. אז צריך להתנהג איתו ככה, לחיים. נורא נוראות, זה פתח תקווה נכבד מאוד אם אדם יקנה את הדבר הזה של חסד וחנינה בגופו, בממונו, כמו שאמרנו, בדיבורו. אין קץ לשכר שאדם יכול לפעול בלשונו לנפשו, כמו שאמר רבן יונה בשערי תשובה. זה פתח תקווה נכבד, יכול לזכות הרבה. למי? נמרחם על הבריאות. ואומר המסילת ישרים, הדין נותן שגם איתו יעשו ככה, שלפנים משורת הדין. אבל מי שאינו רוצה להעביר על מידותיו, לא, הכל עומק הדין, אין ויתורים, אין חמלה, אין חנינה, אין משהו לפנים משורת הדין, רק עומק הדין, אני אחזיר מלחמה שערה, אינו רוצה לגמול חסד, אין אצלו חסדים. הדין נותן שגם איתו לא יעשו לשורת הדין, יתנהגו איתו בדיוק איך שהוא מתנהג. עכשיו, לא יתעיה אדם ויאמר, אז מה שיעשו איתי מידת הדין? לא! ראה אתה, מי הוא זה ואיזה הוא שיוכל לעמוד אם הקדוש ברוך הוא יעשה עמו שורת הדין? שם ישמור, מי יכול לעמוד? הרי דוד מלך ישראל, נעים זמירות ישראל, משיח אלוקי יעקב, המלך החסיד, דוד המלך, מה הוא מתפלל? מה הוא מבקש? מה הוא אומר? ואל תבוא במשפט את עבדיך. למה? כי לא יצדק לפניך כל חי. משפט לא רחום וחנון. חסד, חמלה, חנינה, רחמים, דין, אוי ואבוי. לא אף אחד לא יצדק, אף אחד לא יצדק. תראה את הגמרא, מערכין דף י"ז, ראש עמוד א', אני לא רוצה להקריא, תראה שמה, מה כתוב דברים נוראים. אמנם,
העושה חסד יקבל חסד, וכל מה שירבה לעשות, אם הוא מתנהג בהנהגה כזו שלפנים משורת הדין, שדן לקו זכות, שמעביר על מידותיו, שגומל חסדים טובים לעמו ישראל, כל מה שירבה לעשות, כך ירבה לקבל. כי מידה כנגד מידה לא בטלה. כיוון שהוא מרבה, אז אנחנו צריכים גם כן להרבות איתו. ודוד, דוד המלך, המלך החסיד, היה מתהלל במידתו, מספר על עצמו שהיה מתנהג ככה, שאפילו לשונאיו היה משתדל להטיב. היו לו שונאים, דואג, אחיתופל, מצאו לעקור אותו משני עולמות. הגמרא אומרת במסכת סנהדרין, שאמר לו, עד שאתה שואל אם הוא ראוי למלכות, תשאל אם הוא ראוי לבוא בקהל בכלל, עמוני ולא עמונית, מואבי למואבית, רצה לפסול אותו מלבוא בקהל השם בכלל. אז היה לו שונאים. למה מתנהג איתם דוד המלך? שאפילו לשונאיו היה משתדל להטיב. כמו שהוא אומר, ואני בחלותם, כשהם השונאים שלי, האויבים שלי, נהיו חולים, אני בחלותם, לבושי שק, אני מתלבש בשק לצער, עניתי בצום נפשי, אני עושה תעניות, שלא נבוא לדין ניסיון. אם יש לאדם איזה אויב והוא נהיה חולה, אומר, נו נו, מתי הקדיש? מחכה כבר, אתה מבין? לא, ואני בחלותם לבושי שק, עניתי בצום נפשי. זה המלך החסיד, רבן של חסידים, דוד המלך עליו השלום, זה התואר שלו. למה? כמובן שהוא באמת רוצה חסדי דוד הנאמנים, הוא דואג לבית ישראל, כמו שאומרת הגמרא בסנהדרין בדף ז', הרבה מקומות. זה דוד. אם כן, אומר מסילת ישרים, זה אנחנו צריכים לאמץ לעצמנו. סיפרתי לא פעם מה שמביא הגאון רב חיים פלאג'י זצ"ל בספר רוח חיים שלו, שהיה הנהגה יפה בעירו, עיר התורה איזמיר, בזמנו, עם אחד חס ושלום היה חולה, אחד חולה, לא על אף אחד מעמו ישראל, היו גומלים חסדים ואפילו עם בעלי חיים. היו עולים לגג ושמים שם הרבה חתכות לחם עם מים, שיבואו הציפורים ויאכלו, ורחמיו על כל מעשיו, כמו שאמרה הגמרא על רבנו הקדוש. וממילא, כיוון שהוא מתנהג בהנהגה כזו, אז גם איתו התנהגו בהנהגה של חסד וחמלה. פשיטה שלא רק תנו לחיות לחיות ולא לבני אדם. לבני אדם צריך לפני הכל, אתה מבין? יש אחד לחיות הוא דואג, אבל בני אדם בכלל לא. לא, לא, קודם כל תגמול חסדים טובים עם אשתו ועם בניו ועם השכנים ועם החברים ועם כלל ישראל. בסדר, זה לא, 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 זה לא סתירה, תדאג גם לבעלי חיים, אבל לדעת מה העיקר ומה התפל. מכל מקום, זה פתח תקווה נכבד מאוד. אם נאמץ לעצמנו את הדברים הללו, אז יתנהגו איתו כך בדיוק. חנן, מרחם, מעביר על מילותיו, דן לקו זכות. וכך אומר רבנו החפץ חיים, ובזה אני מסיים. רבנו החפץ חיים בספר שמירת הלשון, בשער התבונה, גם כמדומני שנה שעברה הקראנו את דבריו הנוראים, באמת דברים מזעזעים, אומר, הוא מדבר פה על הדון לקו זכות. מה זה? שלפעמים אדם רואה שהשני עשה ככה, דיבר ככה, ומיד מחליט לחובה. מיד מחליט לחובה, יש לו איזה חשד עליו, מיד מחליט לחובה, לא נכון. צריך לדון לקו זכות, וזה מצוות עשה דאורייתא. להרבה פוסקים, בצדק לשפוט עמיתך, אומרת הגמרא בשפוט דף למד, לדון לקו זכות. הווה דן את חברך לקו זכות. ואומר החפץ חיים, מאוד צריך האדם לחזק עצמו במידה הזו, לדון את כל האדם לקו זכות. למה? מה הטעם? שמע חשבון נורא. כי על ידי מצווה זו, המידה הטובה הזו של, של לדון לקו זכות, קל לאדם לעלות על עצמו, קונה לעצמו, שם צדיק, או חס ושלום להפך, שם רשע לעולם. מה פירוש? נתראה ומפרש. אומר, ידוע, חובתו של האדם וזכותו תלויים לפי רוב המצוות והעוונות שיש בידו. הרי הגמרא אומרת במסכת ראש שנה, הן בראש השנה, הן ביום הדין הגדול והנורא לעתיד לבוא, יש משפט. מי שרובו זכויות, אשריו. זה נקרא צדיק, ונחתם לחיים, הן בראש השנה, והן ביום הדין הגדול והנורא. חלילה, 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 רובו עוונות, זה נקרא רשע. ואם הוא רשע, אז כל אחד יודע בראש שנה באיזה ספר הוא נכתב, וגם לעתיד לבוא. נמצא ששם צדיק או שם רשע, במה תלוי? ברוב המצוות שלו, או להפך. אז אומר, אם ככה, קל לאדם לעלות על עצמו שם צדיק או רשע לעולם. כי חובתו של האדם וזכותו תלויים לפי רוב המצוות והעוונות שיש בידו, כמו שאמרו רבותינו, ואם רובו מצוות בגדר צדיק, ולהפך, רובו עוונות, חלילה זה בגדר רשע.
ואמרו במסכת ראש השנה, שלושה ספרים נפתחים ליום הדין. חוץ משלושה ספרים שנפתחים בראש השנה, גם ליום הדין הגדול והנורא על עת התחייה נפתחים שלושה ספרים. משפרש רשי שם. צדיקים גמורים נכתבים נכתבים לאלתר לחיי העולם. רשעים גמורים, דהיינו רובם עוונות כמו שפרש רשי, נכתבים נכתבים לאלתר חלילה חלילה לעונש שלהם. בינוניים, תלויים ועומדים, מטה כלפי חסד, ושבחו יודע ניתן לכף זכות. וידוע בעניין הזכויות שיש באדם, תקשיבו, פה יש מילים ממש נוראות, מבהילות הרעיון ביותר. ידוע בעניין הזכויות שיש בידי האדם, אף אם כחול ירבון. תשמע טוב, יש לאדם זכויות, מצוות, כחול הים, אשר לא יספר מרוב. חול הים, כך אומר חפץ חיים. אפילו אם כחול, יש לו מלא מצוות, זכויות, אין מספר. חול, כמו החול, ככה יש לו זכויות. אז לכאורה, ודאי צדיק, רובו זכויות, כחול הים, בטח הוא צדיק יסוד עולם. לא! אם הקדוש ברוך הוא יתנהג איתו במידת הדין הגמורה, על עומק הדין, לא יישארו בידו כי אם מעט מזער. שומע? אדם, לא מדברים פה אחד שיש לו שלוש מצוות, מדברים פה אחד שיש לו מצוות כחול הים. אם ילכו עם האדם הזה במידת הדין, בדקדוק, לא לוותר מאומה, אפילו כחוט השערה, אומר רבנו חפץ חיים זצ"ל, לא יישאר לו עם מעט מזער. למה? כי כמה וכמה מהם לא ישלים לעשות בכל הפרטים. הוא לא ישלים את המצווה, עשה חלק מהמצווה, זה לא מצווה שלמה. וכן, אפילו אותם המצוות שישלים אותם כדין, באמת עשה אותם כהלכה, אבל לא היו לפי הכללים של המצוות, באהבה, ביראה, בשמחה. אדם יבדוק ויראה. אם הוא עושה את המצווה שלו בשמחה, או שעושה אותה, טוב, נו, נקיים אותה. אנחנו אמנם אומרים בתפילה, לשם ייחוד קודש רבו שכינתה, בדחילו ורחימו, ורחימו ותחילו, פעמיים. שאלת פעם את עצמך למה אתה אומר פעמיים? אבל לא, לא, לא נורא. עכשיו נדלג על זה. גם בדחילו, ביראה, וגם ברחימו, גם באהבה. באמת? בדחילו ורחימו? רחימו ודחילו? בשמחה? הרי אמרנו ראיה ניצחת, אין לי תשובה על זה. אדם שנמצא בבית הכנסת מתפלל שחרית ביום שני או ביום חמישי ואומרים לו באמצע התפילה, יש לנו חתן היום בבית הכנסת, שמחה וששון ליהודים יותר מהחתן. רואים כולם בצהלה ובשמחה וגם מזהירים אותו, אתה כל שבעת ימי המשתה שלך פה ורק פה, אל תעיז לך מקום אחר. טוב, למה? הפירוש למה? היום אנחנו לא נאמר תחנון, אתה יודע מה זה גן עדן? היום לא אומרים תחנון. טוב, מה חסכת על עצמך? עוד חמש דקות. חמש דקות, שבע דקות. מה יקו להי? מאיפה השמחה הזו? מאיפה זה בא? מה, זה עול? קשה לנו? יש חתן. שמחה וששון. בושה! וכי מה כתוב שם בתפילה הזו הנוראה של התחנון? מה כתוב? כולו בקשת רחמים. כולו בקשה שהקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מהגלות השחורה. הקדוש ברוך הוא ימחל עוונותינו. הגאון האדרת זצ"ל כותב שלפעמים היה עושה תיקון חצות, כשהיה עושה תיקון חצות, היה חוץ מהתיקון חצות שיש בסידור, היה אומר את התפילה של שני וחמישי, לעורר את עצמו. אדם יקרא פעם, יראה מה שכתוב שם. הכבוד שמיים בוכים שם, עד מתי הוזכה בשביעי, תפארתך ביצר. רק על עצמנו חושבים, ואנחנו כולנו שמחים, זה שמחה, זה פרחה עצומה. הבן איש חי זצ"ל מביא שמקובלים בירושלים, היה להם בעיה, הרי צריך שהתפילה תהיה שלמה. ואם מדלגים על התחנון הזה, התפילה לא שלמה, מה נעשה? יש חתן, יש אבי הבן, אז לא היו מוצאים את זה בפה, את התפילה הזו, את התחנון, היו רק קוראים בעין, שיהיה פחות את הבחינה הזו, אתה מבין? הפוך בדיוק, לא שאומר יופי יופי, יש לנו חתן, יש לנו שמחה, לא, הוא יושב וקורא את התפילה הזו, לא, בלי להוציא מהסתר, ובן איש חיים יביא, למה? יבינו מה זה התפילה הזו. אז אומר הרב, אומר החפץ חיים זצ"ל, בוא נבדוק, בוא נמשמש, אנחנו במצווה. עושים אותה באהבה, עושים אותה ביראה. כללו של דבר, אם הקדוש ברוך הוא חס ושלום ידקדק אחר עשיית מצוותיו של האדם, ימצאו רובן בעלי מומים. מצווה שלמה? לא. בעלי מומים. והמצוות שישארו לו בשלמותם והטובות, יהיו מיעוטה דמיעוטה נגד העוונות שיש לו, ומה השם שלו, באיזה חותמת יחתמו אותו? שם רשע לעולם, רחמנא ליצלן. לא אני האפס אומר את זה, החפץ חיים אומר את זה. אבל אם הקדוש ברוך הוא יתנהג איתו במידת הרחמים ויחפש עליו זכות בכל ענייניו,
אז יישארו זכויותיו על מכונם, כל המצוות שעשה, החול, ככל הים, יישארו לו. יותר מזה, אומר החפץ חיים, חידוש נורא, אפילו אם יספרו את פעולותיו ומעשיו, וייצא שיש לו רוב עוונות. עשו מספר, חשבנו, יצא רובו עוונות, אם הקדוש ברוך הוא מתנהג עמו במידת הרחמים, אם ילך איתו בקו של חנינה, של רחמים, יתמעטו ממניינם, יפחתו לו. למה יפחתו? כי בוודאי ימצאו כמה וכמה עוונות שיש לחפות עליו, פירוש, יש ללמד עליו זכות, לסנגר עליו, שעשה אותם בשגגה, לא ידע, או סיבה אחרת, היה אותו זמן בכעס, בצער, אין אדם נתפש על צערו, יסנגרו עליו ואת העבירות האלה יורידו לו. כללו של דבר, אם ירצה הקדוש ברוך הוא לחפש זכות על האדם, לא ייבצר ממנו, לא ימנע. אם בורא עולם ירצה ללמד זכות על האדם, אשריו, יש לך סנגור גדול מזה, וממילא יתמעטו מקצת מעוונות, ואז הוא יהיה מה? רובו זכויות בתחי הקו הזכות, ואז קוראים עליו שם צדיק לעולם ויקום לעת חיית המתים. יפה, טוב מאוד, הלוואי, מי ייתן בעיה? במה תל ימילת? במה זה תלוי? כל זה תלוי לפי ההנהגה שהאדם הניג את עצמו בימי חייו עם הבריות. אם היה דרכו לדון אותם לקו זכות, לא מיד פוסק להרע לו, לחומרה, גם אותו ידון לקו זכות. אם דרכו היה ללמד חובה על הבריות, אם היה דרכו לדבר עליהם רע, זה המנהג שלו. על זה מדבר לשון הרע, על זה מדבר רכלות, על זה פוסל, על זה פוגם. זה היה הקו שלו. גם מלאכי השרת ידברו עליו רע למעלה. בדיוק. כי מידה כנגד מידה לא בטלה, ולפי סדר וצורת ההנהגה שהוא מתנהג עם הזולת, כך התנהגו איתו. הוא דן לקו זכות? נדון אותו לקו זכות. הוא מעביר על מידותיו, ראינו. הוא בורא עליו אמר, לא, אני לא מסכים. אתם פסקתם לרבונו ברדר ויושע שימות. לא. אם הוא לא מוקים במילה, לא תוקבים בדיוק. יחיה וחי. הרי לך שצריך האדם לדעת בעודו בחיים. כי בעת שהוא דן את חברו, למעשה את מי הוא דן? את עצמו. את עצמו. בעת שהוא דן את חברו בין לתיו בין למותיו, אז מסדר לעצמו את הדין. הוא דן את עצמו. לכן, כשאנחנו בימים האלה, עוד שלוש שבועות ראש שנה, נקבל על עצמנו את ההנהגה הזו, ללמד זכות, לוותר, להעביר על מידותיו, אבל באמת לקנות את זה, ללמוד בספרי מוסר, זה לא בא בדיבורים בעלמה. אז לעצמו הוא עושה, בשמיים ילכו איתו בקו הזה, הוא מרחם על הבריות, ירחמו עליו, ובדין ירחמו עליו, מגיע לו, כי באמת הוא ככה מתנהג. אז לקנות את הדברים האלה, זה לא ברגע אחד בא, אבל ללמוד, להשתדל ולהעביר, ומהזכויות הללו, מהמצוות הללו, אין אדם נפסד. אין מי ששמע בקולי והפסיד, אמר הקדוש ברוך הוא. על להשתדל בדברים האלה, זה פתח תקווה נכבד מאוד, יהיה רצון שנזכה כולנו לשנה טובה ומבורכת, טיבה וחתימה טובה, עסקו שנים רבות, עמוד וטובות, שנת גאולה וישועה, אנחנו ישראל אחינו, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.